טריק כיצד ניצור אשליה של ריחוף. קוסמים טובים צריכים להיות גם שחקנים טובים, הנדרשים לעתים לשכנע את הקהל שלהם שדברים שלא יאמנו מתרחשים, גם אם הם יודעים שיש הסבר פשוט למדי. בטח קרה לכם שקמתם בבוקר ולא התחשק לכם ללכת לבית הספר. ביקשתם מההורים לוותר, נכון? וכשזה לא עזר, ניסיתם לשכנע אותם שאתם חולים. עצמתם עיניים, דיברתם בקול חלוש, והתנהגתם כאילו הבטן שלכם ממש, אבל ממש כואבת. אם התאמנתם בעמדת פנים כזו, בוודאי שלא תתקשו לבצע את הקסם הבא. תצטרכו לשם כך עוזר. קצת אימונים מוקדמים ואת כישרון המשחק הטמון בכם זה מכבר. מה צריך? קחו בד קסמים גדול בגודל של כמטר וחצי על מטר וחצי והראו לקהל שאינכם מסתירים בתוכו דבר. בקשו מהעוזר שלכם לשכב על הגב, על הרצפה או על שולחן גדול אם יש לכם. כדי להגביר את המתח בפרט ואת הרושם בכלל, בקשו מכולם להיות בשקט והסבירו כי הקסם דורש ריכוז מרבי. אמרו את מילת הקסם אברה קדברה כדי להרדים את העוזר שלכם. כעת פרסו לפניו את בד הקסמים. לאחר שהסתרתם את העוזר באמצעות הבד, עליו להסתובב בשקט ולשכב על הבטן מבלי שהצופים ירגישו בכך. לאחר מכן הניחו עליו את הבד וכסו אותו לגמרי. כעת על העוזר שלכם להישען על שתי ידיים ורגל אחת ולהרים את הגוף שלו לאט לאט, כך שהראש, הגב והרגל השנייה יישארו בקו ישר. והנה, בד הקסמים יחל להתרומם, העוזר שלכם מרחף באוויר. לסיום הקסם, כדאי לומר שוב את מילת הקסם הפופולרית אברה קדברה, כדי לסיים את הריחוף ולהרים את הבד לאט. למה לאט? העוזר שלכם צריך להסתובב בינתיים ולשכב שוב על הגב. וכמובן, להעמיד פני ישן. האשליה תהיה מושלמת.